מועדים לשמחה לכולם. אנחנו פה מול בית ראש הממשלה בשביל להזכיר לו שאח שלי אברה, ואנחנו חוגגים עוד חג בלעדיו. לצערי 3.5 שנים שאנחנו לא יודעים מה איתו, מה מצבו, וכל מדינה מתוקנת צריכה לדאוג לחייו ולגורלו של אזרחיה. ולצערי במקרה שלנו אנחנו לא רואים מספיק מאמצים שנעשים על ידי הממשלה. לכן אנחנו פה להזכיר לראש הממשלה, לחברי הקבינט ולכל מי שצריך לדאוג לאזרחים שלו, שאברה, אתם הפקרתם אותו 3.5 שנים, והגיע הזמן שישוב אלינו הביתה. לכן אני רוצה לפנות לאזרחי ישראל לבוא ולתמוך במשפחה. זה מדובר בחיי אדם וזה ערך מקודש, ואנחנו נשמח שתבואו ותתמכו בנו ותפעילו לחץ מוסרי על הממשלה להשיב אותו הביתה. תודה.